היי פיזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי. אני ליהי, למי שלא מכירה אותי. הרבה זמן לא אמרתי את זה, אז הייתי במין הפסקה וחשבתי שאני אשב ואתאפר ואספר לכם איפה הייתי ומה עשיתי ולמה הלכתי ולמה חזרתי. אוקיי, לא עשיתי את זה הרבה זמן, אז בואו נעמיד פנים שאני עדיין יודעת מה אני עושה. אז אני אתחיל מהפריימר, זה הפריימר של סקנדינביה. חשבתי שאני כזה אדבר בעיקר, אבל שהאיפור שאני אעשה יהיה איפור כזה קיצי וגלווי וכיפי, אז זה מה שאני אעשה. אז פשוט כזה ככה. אז אני אשתמש בקונסילר של קולרפופ, נו פילטר, אני בגוון לייט 10, בעבר פר 5, ובפודרה של RCMA. אז פשוט שמתי קצת מהפודרה לתוך המכסה, כי האריזה הזאת מחרידה. אז כשאני יודעת שאני הולכת להזיע, אני עושה איפור בצורה שהיא טיפה שונה, ממך שאני עושה את זה למשל בחורף. אז אני פשוט אראה לכם מה אני עושה. קודם כל אני שמה פחות, פחות מהכל. אז אם למשל הייתי לוקחת את הקונסילר קצת יותר לכיוון על החיים, כשאני עושה איפור קיצי, אני לא עושה את זה. אני מטפלת ממש איפה שיש לי הכי הרבה כהות. כנ"ל מסביב לאף, יש לי אדמומיות. אז אני מטפלת רק איפה שאני חייבת. עכשיו, יש לי פה את הפיגמנטציה, שזה נראה כמו קלאסטר כזה של נמשים, ו... כאילו אני אחסה את זה טיפה, אבל ממש לא באותה כמות שהייתי עושה את זה בחורף. אני מתחילה לטשטש ומשאירה את אזור העיניים כדבר האחרון שאני אטשטש. בכל אופן, למה נעלמתי? זאת השאלה. חלק מכן פניתן עליי בפרטי לשאול מה שלומי, וזה היה ממש חמוד ומקסים. אז לא קרה כלום. הסיבה שנעלמתי קצת מורכבת, כי אוקיי, אני יש לי הרבה דברים שקורים בחיים שלי. קודם כל, אני עובדת במשרה מלאה, זה אומר שכל בוקר אני יוצאת מהבית בסביבות 8:45 וחוזרת בסביבות 7, משהו כזה. אני אקבע את העין לפני שזה יקרוס לתוך עצמו. אני אעשה את זה בעין השנייה ואז אני אמשיך לדבר, כי זה קצת קשה תוך כדי. בכל אופן, איפה היינו? העבודה לוקחת ממני המון, המון אנרגיות, המון זמן, ולפעמים אני נשארת עד מאוחר, אם אני מרגישה שלא הספקתי, וכן הלאה. אני אנימטורית, למי שלא יודעת, למי שלא מכירה אותי, או אם לא אמרתי את זה בעבר. וזה לוקח ממני לא מעט. אני ממשיכה לפלטת קונטור הרטוב הזאת של אלף. אני בעצם שמה בסיס שהוא צבעוני, ואז מקבעת אותו עם האבקה. אני לוקחת את הגוון הזה. בכל אופן, העבודה לוקחת ממני הרבה, והגעתי לאיזשהו מצב שאני, לא ממש היה לי זמן, היו לי הרבה רעיונות, אבל לא ממש היה לי זמן ליישם אותם כמו שרציתי. וזה נובע מאיזשהו פרפקציוניזם שאני מאמינה שיש להרבה אנשים ולי לחלוטין יש אותו, וזה פשוט, גרם למצב שצילמתי מלא סרטונים ולא הייתי מרוצה מהאיכות שלהם ולא היה לי זמן לערוך אותם, ונכנסתי למין לופ כזה. כל ערב יש לי כמה שעות בודדות שכוללות הכל, שכוללות לאכול ולהתקלח ולבלות זמן עם חבר שלי ולבלות זמן עם חברים ולצאת, אני רוקדת סווינג, עוד פרט שאולי לא ידעתן עליי, אני רוקדת סווינג כבר המון שנים, זה גם משהו שהוא תחביב שיש לי, שלוקח זמן, וככה כל ערב בעצם, אם יש לי פעילות כלשהי, שזה יכול להיות כל אחד מהדברים האלה, או משהו אחר, משהו משפחתי וכן הלאה, אז זה פשוט חוסם לי ערב שלם, וזהו. ואז אני לא יכולה לצלם, אני לא יכולה לערוך, אני לא יכולה לעשות כלום. כי אני עובדת כל היום, כי אני בן אדם בוגר עם עבודה במשרה מלאה, שזו סיטואציה שלא הייתי בה בחיים, אני חושבת. כאילו הייתי כזה סתם צעירה פוחזת, שכירה עבודות במשמרות שעושה מה שבא לה, בלי דאגות על הראש. ואז הייתי סטודנטית שגם למדתי וגם עבדתי, ועכשיו אני רק עובדת, אבל זה במשרה מלאה, וזאת משרת החלומות שלי פחות או יותר, אז אני לא מתלוננת.
אבל זה פשוט יוצר סיטואציה קצת, סיטואציית חיים קצת חדשה. וככה נוצר שכאילו נכנסתי לכל העניין הזה של יוטיוב, באמת מתוך רצון אמיתי כאילו לעשות את זה ולהתמיד בזה ולייצג איזשהו משהו שאולי טיפה אחר בנוף הזה של היוטיוב, של הביוטי בישראל, ולהציע תוכן שהוא קצת שונה ממה שבדרך כלל אני רואה לפחות בערוצי יוטיוב הישראלים שאני צופה בהם, שזה לא כזה הרבה, אני מודה. אני צופה יותר ביוטיובריות מחול, כי בארץ פחות יש דברים אולי שמדברים אליי, אני רוצה להגיד. לא יודעת, בכל אופן, רציתי, כאילו כשאני נכנס למשהו, אני נכנסת מכל הלב, כמו שאולי שמתן לב, ואני גם קצת קופצת מעל הפופיק ומנסה אולי לייצר משהו באיכות סופר סופר מקצועית על ההתחלה, למרות שאם תסתכלו על הסרטונים הראשונים שלי זה ממש לא הסיטואציה, אבל אני ככה כל הזמן כאילו קניתי תאורה וניסיתי ועשיתי וניסיתי למצוא מקומות בבית לצלם בהם הגעתי למצב שאני צריכה לצלם רק ביום, כי בערב התאורה נראתה על הפנים והייתי כולי כזה כחולה או ירוקה או ורודה או לא משנה מה, וזה היה ממש הרבה ניסוי ותהייה, ואז הגעתי לאיזושהי סיטואציה שכזה קצת הייתי מרוצה יחסית. זה צד אחד של כאילו הצד הטכני של מתי יש לי לצלם וכן הלאה. רגע, אני אמשיך להתאפר, אוקיי. אני משתמשת גם בסומק נוזלי. אז הגעתי למצב, את כל המוצרים אני ארשום בתיבת המידע. הגעתי למצב שיש לי המון רעיונות, ואת חלקם גם צילמתי כבר, אבל לא הייתי מרוצה. מכלום, ופשוט אמרתי כזה, טוב, אני חייבת לעלות משהו, לא העליתי כבר שבוע, לא העליתי כבר יומיים, לא העליתי כבר לא יודעת מה, וכזה ממש הלחצתי את עצמי, שאני חייבת לעלות וחייבת לצלם, ואז כל הדבר שצץ וגרם לי לדחות את אם זה עריכה, אם זה כל דבר אחר, אז כאילו הכניס אותי להמון סטרס, וכאילו פתאום נתקעתי עם כמה סרטונים שערכתי שאני לא רוצה להעלות. אז יש לי סרטון של שגרת הטיפוח שלי בערב שצילמתי בפורים ואני לא רוצה להעלות אותו כי אני לא אוהבת את איכשהו יצא ואת איכשהו צולם ואת התוכן של מה שאמרתי ודיברתי על השטויות. ויש לי סרטון אחד שאיך שסידרתי את השידת איפור, קניתי שולחן איפור חדש ועשיתי מין כזה טיימלאפס כאילו שלי מסדרת את הכל והרגשתי שזה פשוט נורא משעמם, אפילו שאני אוהבת לראות סרטונים כאלה, כאילו לא הרגשתי שהסרטון שלי היה ברמה של הדברים שאני אוהבת לראות. אני שמה הילייטר קרמי חדש של קולורפופ, זה רוקט סיינס, הוא סגול, אני ממש אוהבת אותו. כן, אז כאילו לא הייתי מרוצה משום דבר כזה שצילמתי והכל חצי ארוך, כי לא רציתי לסיים לערוך את זה בכלל, כי לא אהבתי את איך שזה יצא. ואז עבר חודש ולא העליתי שום דבר. ובמקביל, כאילו השקעתי את הזמן שלי בכל מיני דברים אחרים שרציתי לעשות, אם זה לבלות זמן עם חבר שלי, עם המשפחה שלי, עם חברים שלי, אם זה לרקוד יותר. הייתי בפסטיבל ריקוד במצפה רמון. כל מיני דברים תפסו את תשומת ליבי, ופשוט בגלל שזה הכניס אותי לכל כך הרבה סטרס, אמרתי, אוקיי, אני חייבת לעשות איזושהי הפסקה ולראות אם אני הולכת לנסות למצוא דרך לעשות את זה טוב יותר, או אם אני הולכת להניח לזה וזה לא בשבילי כרגע ואין לי זמן לזה ולא יודעת מה. על הדרך ביקשתי מהדוד המאמם שלי לבנות לי מסגרת, שזה הדבר הזה שאתן רואות פה מאחוריי, זה פשוט מסגרת שאני יכולה למתוח עליה בדים, וזה הרקע שלי כרגע, ואז אני יכולה פשוט פיזית לקחת את זה ולשים את זה בכל מקום בבית שאני רוצה. טוב, אז שנייה אני אסביר לכם מה, כאילו שמתי איזשהו בסיס קרמי לכל האיפור ועכשיו אני הולכת לשים את האבקות מעל זה. אז כל דבר שעשיתי, אם זה היה ברונזר נוזלי, אז אני אשים את הברונזר אבקה מעליו וכן הלאה. אז זה מה שאני עושה. בכל אופן, ביקשתי מידות שלי לעשות לי את המסגרת הזאת, וזה ככה אמור להקל עליי. קודם כל אני חושבת שזה סופר אסתטי, וזה מישהי העירה לי או ציינה בפניי שלדעתה אם יהיה לי רקע אחיד אז יראו טוב יותר את מה שאני עושה, וזה לא יראה כזה חווה, כאילו זה
תרגום חופשי שלי, היא הייתה מאוד מנומסת ונחמדה לגבי זה, ואני מעריכה כל ביקורת שאני מקבלת, במיוחד שהיא נכתבת באמת מכל הלב, מה שכן הרגשתי ממנה, אז מי שזאת לא תהיה, תודה שהערת את תשומת ליבי, זה משהו שחשבתי עליו, ואת עזרת לי להגיע להחלטה הזאת. אני שמה עכשיו הילייטר ורדרד כזה מעל הסגול. ואז יש לי את הרקע שזה אמור לעזור לי. אני הולכת להגיד את אותו דבר מלא פעמים, אוקיי? כי אני מפוזרת במחשבות שלי ולא עשיתי את זה הרבה זמן. אז הרקע סידר לי איזשהו משהו אחד, ומבחינת הסרטונים עצמם, אז היה עוד משהו שהכניס אותי טיפה לסטרס, סוג של, וזה שהסרטון הכי מצליח שהיה לי פה בערוץ, אני שמה את הסומק הזה של אסנס, סומק קטמטם. אז הסרטון הכי מצליח שהיה לי פה בערוץ היה סרטון סקירה של מילוקה, שעשיתי אותו מכל הלב, ובאמת שקניתי את המוצרים כי רציתי לאהוב אותם, כי רציתי להיות מסוגלת להראות מוצרים נגישים ולא יקרים יחסית וטובים בערוץ, שכל אחת יכולה ללכת לסופר פארם ולהוציא 30-40 שקל ולקנות משהו שאני המלצתי, כי אני יכולה להמליץ על דברים רק בלב שלם או בכלל לא. ולצערי זה כאילו יצא סקירה יחסית שלילית, אפילו שרציתי לאהוב את זה ורציתי להשתמש בזה, ורציתי גם לנצל את הדברים האלה שקניתי, כי קניתי אותם מכספי. שיט. אז עצם זה שסרטון סקירה זה משהו שהרגשתי פתאום שכולן הכי רוצות לראות, זה קצת הוריד לי כזה, כאילו זה העלה לי איזושהי נורה אדומה, כי אני לא רוצה להיות ערוץ סקירות, אני לא רוצה להכניס לשידת האיפור החדשה והקטנטנה שלי מלא מלא מוצרים חדשים שהם כפילויות למשהו שכבר יש לי, אני חושבת שזה בזבוז ואני חושבת שאין לי כסף לזה, וכאילו, ואז עשיתי גם את הסקירה על ג'ייד, שזה דווקא דברים שכן מאוד אהבתי, אבל הרגשתי כאילו הערוץ שלי הולך למקום שהוא לא מתאים לי. אני לא רוצה להתחיל לשים מלא כסף על איפור שאני לא הולכת להשתמש בו, או שאני לא אוהבת, כי גם אם יש לי דעה שלילית, אז אני גם אגיד אותה. והרגשתי כזה ששאר הסרטונים שלי מקבלים משמעותית פחות צפיות, ושסרטוני סקירה זה מה שמכניס את רוב הצפות, ואז אמרתי כזה, אוקיי, אולי הערוץ שלי לא כזה רלוונטי פשוט. אז זה כאילו מין ספק עצמי כזה שאני בטוחה שיש לכולנו, אז הנה, גם לי יש אותו. אוקיי, אני עוברת העיניים. אני משתמשת בפלטה הזאת של נבלה קוסמטיקס, הדרימי פלט, אז אני אתחיל מהפריימר לעיניים של נבלה, שראיתן אותי כבר משתמשת בו בערוץ שלי, וישים אותו פשוט עם האצבע. בכל אופן, היו לי את הספקות לגבי הערוץ, ופשוט לא ידעתי אם יש מקום בשביל מישהי כמוני בנוף הזה של היוטיוב, וזה גם הכניס אותי לשאלות של מה בעצם אני כן רוצה לעשות בערוץ, כאילו, אם לא סקירות, אז מה כן? רק מדריכי איפור, רק, לא יודעת, חפירות על צרכנות, ולא יודעת, כאילו מה כן? שאלה טובה לי היא. אני מקבעת את הפריימר עם קצת מהפודרה השקופה ששמתי מתחת לעיניים. יש לי כל מיני רעיונות לערוץ מבחינת לוקים שאני רוצה להראות, מבחינת השוואות בין מוצרים שכבר כן יש לי. אוקיי, אז בא לי משהו קיצי כזה, אז אני אקח גוונים חמים ביצ'ים כאלה, אני לוקחת את סיסטינה. אני, כאילו הרעיונות שלי כוללים, כן, את מה שכבר אמרתי הרגע, ואני מניחה שאני רוצה לתת לערוץ פשוט להתפתח ולהיות להיות מה שהוא הולך להיות לפני עצמו כזה. ואני לא הולכת לעשות פה הרבה סקירות, אז אני לא יודעת אם זה משהו שהייתן רוצות לראות. ואני אשמח אם תדברו איתי, תגידו לי היי בתגובות, כי הרבה זמן לא דיברנו. ואם גם תגידו לי מה הייתן רוצות לראות ממני, אם אתן כן רוצות לראות מדריכים, אם אתן כן פה בשביל הסקירות, או אם הגעתן מהסקירה של מילוקה, ואם כן, אני לא מאשימה אתכן. פשוט יודעת שזה משהו שהולך להיות מעט ממנו בערוץ, במיוחד כרגע, כל עוד אני לא מקבלת מוצרים לסקירה מחברות יח"צ וכאלה. אני כן יודעת שיש לזה ערך, אני יודעת שגם אני, לפני שאני קונה משהו, אז אני בודקת עם יוטיובריות שאני אוהבת אותן, מה הן חושבות על זה, אז אני יודעת שיש לזה ערך, כאילו, אם יציאו לי מוצר חדש מחברה שאני אוהבת, אז אני כנראה אגיד כן. ולא רק כדי שיהיה לכם איזשהו מקור שתוכלו, אולי אם אתן סומכות עליי, שתוכלו כאילו להשתמש בי כדבר הזה, כאיזושהי
דעה שאתן אולי סמכות עליה בנושא הזה? לא יודעת, אתן יודעות מה אני מנסה להגיד, אני מקווה. אני בקושי יודעת מה אני מנסה להגיד. כן, אז אני מקווה כזה שכאילו חוץ מזה אתן תבינו אם אני לא אעשה הרבה סקירות, כי זה כנראה לא יקרה. נראה לי שבא לי כזה זהב. אני הולכת לשים זהב. אני פשוט הולכת לשים זהב. בכל אופן, זה מעסיק אותי, כאילו אני רוצה לחזור, ויש לי רעיונות, ויש לי מחשבות לשתף אתכן, ואני חושבת שיש לזה ערך, אבל מצד שני אני גם לא יודעת אם יש לזה מקום פה בנוף של היוטיוב הישראלי כל כך. אני יכולה להגיד לכן שעכשיו אחרי הסרטון הזה, אני הולכת לצלם סרטון של מוצרים מאכזבים, שיחזבו אותי, כן? אז אם אתן רוצות לראות את זה, פשוט תישארו מעודכנות, זה יעלה אחרי הסרטון שאתן רואות כרגע. כלומר, אם זה עכשיו יצא, זה עוד לא עלה, כן, אתן יודעות איך יוטיוב וזמן עובדים. אני הולכת לתחום טיפה את העיניים שלי עם גוון טיפה כהה, למרות שכאילו זה נחמד, כמה שזה כזה בהיר וזה, אבל בא לי טיפה להשן את הלוק הזה. אז אני לוקחת את הגוון הכי כהה בפלטה. אלה ככה המחשבות שלי, וזו הסיטואציה. בעצם לא ידעתי לאן אני רוצה לקחת את הערוץ, ולאיזה כיוון אני הולכת עם זה, ומאיפה למצוא את הזמן לייצר את התכנים ברמה שאני רוצה אותם. ועם זאת, כן, שיפרתי את הסיטואציה, יש לי עכשיו את הרקע, ואני חושבת שאני פשוט אשים על עצמי קצת פחות לחץ, וגם הצורה שבה צילמתי את הסרטונים עד עכשיו, היא קצת הקשתה עליי בעריכה, אפשר לומר, אז אני חושבת שגם בזה אני יכולה להשתפר, וקצת להקל על עצמי, על העבודה שלי, בעריכה עצמה. כן, זה נחמד. זהו, אז תגידו לי מה אתן חושבות על כל מה שאמרתי עכשיו. ואם יש לכן רעיונות למה הייתן רוצות לראות בערוץ שלי שהוא לא בהכרח סקירות, או אם אתן חושבות שהסקירות שלי זה הדבר העיקרי ושאני צריכה לרדוף אחרי חברות יח"צ ולבקש מהם מוצרים, כי זה מה שאתן אוהבות לראות, למרות שאני כנראה לא אעשה את זה. אבל אם זאת דעתכן, אז תכתבו לי אותה, כי אני מעריכה אותה, את הדעות שלכם. וזהו, ואני כן יכולה להגיד שהייתה לי עכשיו תקופה כזאת קצת מוזרה, קצת של מחשבות ושל הרהורים, וגם בעבודה מסתיים כרגע איזשהו פרויקט גדול שאנחנו עובדים עליו, וגם שם כזה מין אני בחוסר ודאות, והכל מאוד באוויר כזה. אז אני חושבת שדווקא לשחק עם איפור זה משהו שכן יכול כאילו להיות איזשהו אסקפיזם ואיזשהו מקור לשמחה ולאושר שכאילו אני קצת התרחקתי ממנו בגלל כל העניינים עם הערוץ. אז אני כאילו כן מתגעגעת להתאפר יותר ולעשות, כאילו לדבר על זה פשוט, כי זה כיף וכי זה נעים וכי זה לא קשור לכל הדברים החורבנים שקורים בעולם ובארץ ובחיים של כל אחת מאיתנו באופן בלתי נמנע. אני שמה את הגוון הזה בזווית הפנימית. ואני הולכת טיפה להבהיר אותו עם הגוון הזה. אתן אולי תצחקו עליי, אבל עם המברשת הממש עבה הזאת והגוון הנורא כהה הזה מהפלטה, פשוט הולכת למלא את הגבות שלי בצורה מאוד... אוף. מה התחלתי להגיד? ומה עשיתי? צורה מאוד רכה. פשוט כדי טיפה להדגיש אותן, אבל אני לא עושה פה איזשהו משהו דרמטי. אני אשים טיפה מהגוון הזה, סתם כי בא לי עוד טיפה צבע. אני חושבת שאמרתי את כל מה שהיה לומר בנושא, ועכשיו אני כזה הולכת להתאפר בדממה. סתם. אני לא אתאפר בדממה. אני אמצא על מה לדבר, כי אני רבת תושייה.
היא אמרה, והתאפרה בדממה. מה אתן אומרות? נראה לי שאני אלך על אודם כזה אדום בריק כזה. זה Love Life של קולורפופ, כמובן. הולך עם הסמלה שלי. נראה לי שזהו. ולעת, אני לא מרגישה כל כך כמו עצמי לאחרונה, אני כזה מפקפקת והכל. אז תהיו עדינות איתי. זה הלוק של החפירות של היום, ואני מקווה שתוכלו להבין קצת למה אני מתכוונת, ואני מקווה שאני אוכל להיסגר על עצמי ופשוט להתיישב ולדבר איתכן ולהתאפר ולדבר על איפור ולעשות את הדברים האלה שאני אוהבת לעשות. ואני פשוט אשתדל לצלם ולהעלות יחסית בעקביות באיזשהו יום בשבוע, יום או יומיים, תלוי כמה אני אספיק לצלם ולערוך. לפחות ככה פעם בשבוע, בשעות קבועות, אולי להכניס את זה ללוז, ככה הכניס אותי איזושהי שגרה עם זה. ואני כן, שוב, אשמח מאוד לשמוע מכן מה אתן רוצות לראות בערוץ, מה אתן אוהבות מהערוץ שלי, מה לא אתן אוהבות. ואם אתן רוצות לראות גם סקירות על דברים שאני פשוט קונה לעצמי, ככה שזה לא כזה סקירה של מותג, סקירה של משהו חדש של יוצא, אלא גם דברים שאני קונה לעצמי שאולי יצאו כבר לפני הרבה זמן. יש לי אוסף איפור די גדול, ויש לי הרבה מוצרים שאני יכולה לדבר עליהם. אז אם אתן רוצות לראות סקירות על מוצרים אולי שכבר יש לי, אז תכתבו לי איזה מוצרים מעניינים אתכם, אם זה פלטות צלליות, אם זה של חברות אינדי, אם זה מוצרים, לא יודעת, כל מוצר שהוא, ואם יש לי אז אני אעשה עליו סקירה. אז זהו, אני מקווה שנהניתם מהסרטון, ושהרקע מוצלח, ואני כן אוהבת את האיפור. שכחתי משהו. אז יש לי את ה-Illuminating Setting Spray של Cover FX, שבקיץ אומנם יש מצב שהוא גלוי מדי, הוא ממש ממש גלוי, אני אראה לכם. אני אשים מעט, אוקיי? זהו. אוף, הוא לא טעים. אז תודה רבה שצפיתן, תודה רבה למי שנשארה איתי, למרות שאני מעל חודש לא העליתי סרטונים, ונתראה בתקווה בסרטון הבא.